אומר הקדוש ברוך הוא, תראה בן אדם, אני רוצה ללמד את זה לא את משה, את עם ישראל. ויאמר השם אל משה באוהל פרעה. הרבה פעמים רבותיי אדם ניגש לניסיון, וניסיון קשה מאוד, כמו פה, זה ניסיון לא פשוט. ללכת לעמוד מול טמבל כזה, שכל פעם הוא דוחה אותך במילים אחרות. לכו, בואו, לכו, בואו, תצאו, לא אתם, לא תוצאים, כן תצאו, לא תצאו, לא תצאו, כן תצאו. זה לא פשוט. זה קשה מאוד, זה לעמוד בפני מלך. זה נורא ואיום. והקדוש ברוך הוא אומר למשה, בוא אל פרעה. משה, אתה לא חושב שנמאס לי לראות את האידיוט הזה? אתה לא חושב שנמאס לי כבר לראות את הטמבל הזה? הוא לא מבין כלום, בוא נה, זה ראש בלטה, אין עם מי לדבר, זה בלוק. אין. לא, נכנס כלום, יש כאלה שעובר להם, נכנס משהו באוזן הזאת ויוצא מהאוזן השנייה, יש כאלה שזה אפילו לא עובר להם ליד האוזן. זה לא עובר לו, ליד האוזן זה לא עובר לו. אתם רוצים שאני אוכיח לכם שזה לא עובר לו ליד האוזן, אני אשאל אתכם שאלה. תגידו לי, כשמשה רבנו עשה מכות במצרים, התקיים או לא התקיים? אין לי עינק התקיים. כל מה שמשה אמר, התקיים דם, צפרדע, צפרדע, קינים, קינים, הרוב, הרוב, דבר. מה שאמר היה, ומדויק, עד לפסיק האחרון. אני שואל אתכם שאלה, אז רואים שמשה רבנו צודק? רואים שהכל אמת? רואים. פרעה רואה? רואה. אחד הדברים שאני הכי מזדעזע מהם בחיים שלי. איך יכול להיות? רבותיי שבמכת האחרונה, כה אמר השם, כחצות הלילה אני יוצא בתוך מצרים, והכיתי כל בכור בארץ מצרים, בכור אדם, ועד בכור בהמה, ועד בכור השביעי, ואני הכל מחסן. ופרעה היה בכור, ופרעה יודע שמה שמשה אומר זה מתקיים. מה כתוב שם במכת בכורות? ותהי צעקה גדולה בכל ארץ מצרים, ויקום פרעה לילה. מה זה ויקום? אומרים חז"ל שהוא הלך לישון. איך אתה נרדם ימח שמך? אתה יודע שאתה בכור, ואתה יודע שמשה רבנו אומר חצות לילה אתה מת, וכל מה שהוא אמר עד עכשיו קרה, והוא מתעורר ממה? מהרעש, שהוא שומע צרחות. מה קרה? ימח שמך, מה קרה? אתה לא יודע, חצות צריכים למות. מה כתוב? פרעה מתחיל לרוץ ולחפש את משה ואת אהרון. תגיד לי, איך אתה נרדם ימח שמך? איך אתה נרדם? רבותיי, זה יש לו לב? אני שואל אתכם שאלה, זה יש לו לב? מה זה הדבר הזה? מה זה המפלצת הזאת? אתם יודעים מה מרגיז אותי הכי הרבה בעולם? שאני צועק את זה עכשיו, אני מדבר עליו. וזה אני, וזה אנחנו, וככה אנחנו נראים. אנחנו, רבותיי, במשך דורות, רואים ניסים, מופתים, את הקדוש ברוך הוא, עיני עינק. ואנחנו עדיין ממשיכים לשאול שאלות. ועדיין לא מאמינים. איך כתוב שם, משה רבנו אומר לפרעה, ידעתי כי טרם תיראון אתה ועבדיך מפני אדוני אלוהים. אני יודע שאתם לא יראים. רבותיי, אני אומר את זה על עצמנו, אנחנו כן יראים. אנחנו כן מאמינים, אנחנו כן חיים, אנחנו כן... בוא'נה, אנחנו צריכים להיות, רבותיי, הראיות, הראיות הים, הראיות של הקדוש ברוך הוא, לוחמי האש, לא רואים בעיניים. בוא'נה, השם אומר, אני עושה, בוא'נה, תסתכל מה הולך כאן, תראה את כל ההיסטוריה, מי שהלך אחרי הקדוש ברוך הוא, תראה לאן! נכון שהיה לו ניסיונות בדרך, אבל תסתכל על הסוף שלו, הצליחו או לא הצליחו? ואנחנו, כן, תראה, נה, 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 אני לא יודע, אני כבר, מה כל התהיות האלה? תסתכן. אנחנו מדברים על פרעה? איפה אנחנו? רבותיי אומר, הקדוש ברוך הוא למשה, בוא אל פרעה. תדע לך, כל ניסיון שאני אומר לך, אני כבר נמצא שם. אני בשבילך כבר אצל פרעה. בוא, אתה יודע מה זה בוא? אני כבר אצלו, בוא, אני איתך. לא, אני לא הולך איתך, אני כבר שם, תגיע לשם, אני כבר מקדים אותך להיות שם. זה בוא אל פרעה. רבותיי, כשהוא אומר לי יהודי, בוא, תתעסק עם העץ הרע שלך, העץ הרע זה פרעה, בוא אל פרעה, אני שמה! אני אעזור לך, אתה לא לבד!